ואנחנו היום נלמד על ניהול ידע. בעצם מהו ניהול ידע, לשם מה זקוקים לו, וקצת על פתרונות טכנולוגיים לארגון הידע בחברה. אנחנו נראה את הדוגמה הבאה. יש שריפה. קביים מגיע לכבות את השריפה. בעצם האירוע של השריפה לא התחיל בנקודת זמן שהקביים מגיע. מישהו דיווח על השריפה הזאת. ההתראה הגיעה למוקד שיתרה את תחנת כיבוי הקרובה ביותר, הם נשלחים לשם לחבות את השריפה. ברגע שהתחנה מקבלת התראה שצריך לצאת לחבות שריפה, הקבעים מתלבשים בחליפות מיוחדות, לוקחים את הציוד שלהם ומגיעים לשטח. בעצם הסדר פעולות שנקבע לקבעי מהרגע שהם קיבלו את הפקודה לצאת לדרך, זה משהו שהוא קבוע, זה משהו שנקבע. זה לא משהו שכל בוקר הקבעי צריך לחשוב, רגע, היום אני לובש את הכובע הזה או את הכובע השני. לא, זה משהו שהוא מאוד מוגדר וברור. כאשר הקבעי מגיע לשטח, בעצם יש שם צוות, המפקד שלו, הראש צוות שלו, שהוא אומר לו מה הוא צריך לעשות. כל האירוע מתבסס בעצם מה שנקרא פרוטוקול. פרוטוקול זה סדר של פקודות, סדר של התהליכים, שבעצם התהליך הזה, הפרוטוקול, נקבע על סמך ידע קודם. את השריפות לא התחילו היום, התחילו עוד בתקופה של האדם הקדמון שהמציאו את האש. יש שיטה לחבות את האש, וכל פעם שבא קבאי או מישהו וחיבה את השריפה, הוא למד מה היה טוב, איזה החלטה הוא לקח והיא הייתה שגויה, מה גרם לו נזק. בעצם המטרה של הקבאי היא לסיים את הכיבוי בדרך היעילה ביותר, המהירה ביותר, עם מינימום נפגעים. זאת אומרת, כאשר האירוע הזה מסתיים, צריך להסיק מסקנות ולהפיק לקחים, אולי לשנות כמה דברים, ואולי בעצם עם אותם פרוטוקול שהם הגיעו, זאת השיטה הטובה והיעילה ביותר. אז בעצם לשם מה אנחנו זקוקים לניהול ידע? דבר ראשון, צריך לזהות את הצורך. כלומר, יש המון מידע וצריך לארגן אותו בצורה שהיא יעילה וטובה. עכשיו, לא כל הדברים הם בעצם הקבעים. זה יכול להיות בכל חברה. זה יכול להיות בבנק, שבעצם צריך להבין איך פותחים חשבון. כשאני עכשיו מגיעה ואני רוצה לפתוח חשבון בנק, אז לא צריך להיות מצב שהפקידה מנסה לחשוב איך עושים את זה, מה עושים עם זה. יש לה דף הנחיות, אז אני יכולה לקרוא לזה פרוטוקול, אני יכולה לקרוא לזה ניהול ידע, מכיוון שההנחיות ברורות מאוד. ובעצם ברגע שיש לנו איזשהו ידע שנשאר בארגון, אנחנו צריכים לשמור אותו, לטפח אותו ולשים אותו במקום מסוים בצורה מסודרת. כי לא צריך להיות מצב שכל פעם מישהו ממציא את הגלגל מחדש. אם אני עכשיו, יש לי רעיון שכדי להוציא את המכונית כיבוי צריך לעשות תהליך א' ב' ג' ויצא נועל בפרוטוקול על זה, אז זה קבוע. לא כל תחנה תעשה את זה בדרך אחרת. אחרת יש בעיה. צריך להיות משהו שהוא אחיד לכולם, וזה בעצם הפרוטוקול של ההנחיות, הניהול ידע של הסיטואציה המסוימת. בעצם אנחנו רוצים שיהיה אפשר לאתר את המידע במהירות. בואו ניקח דוגמה של טלמרקטינג. עומדים שם אנשים שהם בדרך כלל לא שייכים לאותה חברה, ויכול להיות שהם מוכרים לי עכשיו טיול בחול, ויכול להיות שהם מנסים למכור לי עסקה של חברת ביטוח, או אולי שאני אתחבר לאיזה חברת פלאפון אחרת, כל פעם הם מוכרים לי משהו אחר. הבן אדם שנמצא בטלמרקטינג ומוכר את זה, הוא עונה על שאלות מול לקוח. הלקוח הוא לקוח מזדמן. יכול להיות שהלקוח הזה מבין, ויכול להיות שהלקוח הזה יש לו המון שאלות. בעצם הבן אדם בטלמרקטינג צריך להיות לו איזשהו מאגר שהוא יכול לשלוף את התשובות בצורה מאוד מהירה, מכיוון שהוא לא מקור הידע, הוא לא יודע בדיוק את כל הדברים, אבל הוא צריך לדעת איך לגשת לידע. אז אם הארגון ארגן לו את זה בצורה ברורה ומסודרת, אין בעיה, הוא פשוט הולך, קורא, עונה, והבן אדם בצד השני לא מרגיש שזה לא שיחה טבעית. בעצם זה מאפשר תפקוד של כל החברה, וזה לא חשוב אם זה איש שיווק או שזה אותו קבאי. המטרה של ניהול ידע היא לקדם את המטרות של הארגון ולקבל החלטות בצורה יעילה. כי אם כבר חשבתי על איזשהו משהו והגעתי להחלטה והגעתי לאיזושהי כוונה ותובנה, אז אין סיבה שבעוד חודש שיהיה משהו דומה, אני אחליט אחרת. בעצם יש לי 4 פעולות בסיסיות לניהול ידע. יש לי שימור ידע, הנגשת הידע,
פיתוח ידע ושיתוף ידע. בעצם מה הרעיון כאן? נניח שיש לי איזשהו רעיון ואני משתפת אותו עם אנשים אחרים. ברגע ששיתפתי אותו עם אנשים אחרים, הוא כבר לא ידע סמוי, הוא ידע גלוי. ואני מנגישה אותו. השאלה איך אני מנגישה אותו? האם אני עכשיו עושה סיור מוחות ומספרת את זה לכולם? או שזה במקרה היה במטבח שהייתה שיחה עם שני אנשים ודיברנו על זה ואוי, יש לי רעיון? בעצם ברגע שהידע נהיה גלוי, עכשיו השלב של הפיתוח ידע והשיתוף ידע מתבקש. זאת אומרת, אנחנו צריכים להוציא איזשהו מסמך ולפרסם אותו, שזה לא יהיה איזשהו ידיעה שרק אני חשבתי עליה וזה רק שלי. זה יכול להיות ברמה הכי בסיסית כמו שם של קובץ. אם אנחנו מחליטים בחברה שכל הקבצים נשמרים באותה שיטה, ואני קובעת איזשהו פורמט לשם, אז כולם עכשיו יכולים ללכת באותה שיטה, ויהיה להם קל ומהר למצוא את החומרים שהם חיפשו. למעשה בעצם מה שאני מתארת זה תרבות ארגונית. זה אומר שאם החברה שלי רוצה לנהל נכון את הידע שלה, והיא מחליטה שפעם בשבוע יש ישיבת צוות, או שהיא עושה פינות ישיבה שבהן עם מקווה שאנשים יבואו וידברו ויעלו נושאים, ובסופו של דבר ידונו על תהליכים שקרו, והיא מנהלת את זה בצורה מסודרת, זה בעצם ניהול ידע. מה קורה לנו לדוגמה במקומות כמו בחיל האוויר? חיל האוויר, לפני כל טיסה, יש תדרוך. אז זה למעשה תהליך עבודה. אז המתכננים והטייסים נאמר להם מה הם צריכים לעשות באותה משימה, וזה בעצם תהליכי העבודה והטיפול בתוכן, אבל בסיום האירוע יש המשך, יש איזשהו הפקת מסקנות ותובנות. אבל אם כל הדבר הזה לא נשמר באיזשהו מקום, אז אין לי כאן ניהול ידע. כלומר, צריכה להיות איזושהי תשתית טכנולוגית, כלומר, אני צריכה לשמור את זה במשהו שיתופי, לא רק בכונן שלי. אז אם זה נמצא לרשות כולם וכולם יכולים להסיק את המסקנות כי הם יקראו את התובנות מאותו אירוע, אז בעצם ניהלנו את הידע שלנו. אם אנחנו רוצים להבין בעצם איזה תועלת יש לי מניהול הידע בארגון או בחברה שלי, אז אנחנו יכולים להבין קיצור משך של ביצוע משימות. אם אני פיתחתי לעצמי איזשהו קיצור דרך כדי לעשות תהליך מסוים ואני פרסמתי את זה, אז כולם יכולים להשתמש בזה והם לא צריכים עוד הפעם לעשות את זה בדרך הארוכה. הקטנת שיעור השגיאות, אם יש תהליך ונועל מסודר וכולם עובדים לפי הנועל, אז לא יהיו שגיאות. זאת אומרת, תמיד יש שגיאות, אנחנו בני אדם, אפילו אצל רובוטים יש שגיאות. אבל הכוונה הייתה למזער את זה. כמה שעושים בדיוק לפי הפרוטוקול, בדיוק לפי הנהלים, יש פחות שגיאות. ואם הייתה שגיאה, אולי צריך לתקן את הנועל. אז זה האפקטיביות בתהליכי העבודה. זאת אומרת, אם התהליך לא טוב כי הוא גורם להשגיאות, או שאולי הוא מעכב והתוצאה שלי היא לא מה שתכננתי, אז אולי צריך להחליף את זה. ייצור משך הכשרת העובד. אם אני לוקחת את אותו טייס, או את אותו קבאי, או אפילו את אותו בחור שעושה את הטלמרקטינג, ותוך כדי ההכשרה שלו אני מסביר לה ומלמד אותם איפה נמצאים הנהלים, בעצם הוא יכול לזכור פחות, וזה כבר הופך להיות משהו שהוא חלק מהשגרה. שימור ידע פורשים. עכשיו, פורש לא חייב להיות בן אדם שיוצא לפנסיה. זה יכול להיות גם מישהו שפשוט מחליף תפקיד. בצבא היום השירות של הבנים הוא 2.5 שנים. זאת אומרת, כל אחד נמצא בתפקיד בסביבות שנה. שנה זה שום דבר. עכשיו, יש מצב שאפילו מי שעכשיו ממלצר, אז הוא מכיר את התופעה הזאת. כשמגיע מישהו חדש, אז הוא מתלמד, מצמידים לו חונך. מישהו שיחנוך אותו ויעביר לו את כל הידע ואת כל מה שהוא יודע. אז זה בעצם שימור ידע פורשים. כמובן, המטרה הגדולה שלנו היא הגדלת שביעות רצון הלקוחות. הרי בסופו של דבר יש פה עניין של רווח. החברה רוצה, לקוחות מרוצים. ואנחנו נעשה את זה בעזרת זה שאנחנו ננגיש את הידע בערוצים ישירים ללקוחות. זה יכול להיות בכל דרך שאותו לקוח רוצה. אנחנו נרחיב על זה בהמשך. פתרונות ארגוניים לניהול ידע. בעצם למידה מהצלחות. ואני חוזרת רגע לדוגמה של חיל האוויר. אם הטיסה הצליחה, אז התדרוך שלי, בתדרוך אחר כך יגידו לי בתחקיר, מצוין, היה טוב. או שאני אחזור חזרה לדוגמה של הקבעים. האירוע הסתיים בזמן מינימלי, אף אחד לא נפגע, מצוין, הצלחה.
אבל בואו ניקח דוגמה אחרת. נניח שבאותו אירוע שהם הכבאים הגיעו, היה שם אולי דליפת גז, אולי המסכות שלהם לא תקינות, אולי יש איזשהו פגם בפס ייצור של אותה מסכה, שעד שאותם אנשים לא היו בסיטואציה מסוימת, הם לא הבינו שיש איזשהו פגם. זאת אומרת, צריך להפיק לקחים. אז עשינו הפקת לקחים, למדנו, החכמנו ושינינו דברים. תסתכלו, יש לי דוגמה אחרת לגמרי. בית מלון. בית מלון, בעצם כשיש לנו כמות של נגיד 600 חדרים, בית מלון גדול, אז אין לי בעצם 600 חדרניות. יש לי קבוצה של חדרניות, ואני כאורחת צריכה לפנות את החדר, נניח בשעה 11 בבוקר, כדי שהאורח החדש ייכנס לחדר בשעה 2, 3, כל בית מלון וההנחיות שלו. כלומר, יש זמן מאוד קטן שבו החדרניות צריכות לסדר את החדרים. אז אני צריכה לחשוב על נוהל, פרוטוקול, שזה יעשה בצורה יעילה, כדי שהחדר יהיה נקי ומסודר, כדי שהאורח הבא לא ימתין בלובי עוד שעות כדי שהוא יוכל להיכנס לחדר. אם אמרו לו שהחדר יהיה מוכן בשתיים, שבאמת הוא יוכל להיכנס בשתיים לחדר. אז כאן יש לי בעצם למידה מההצלחה, כי אם יש לי איזשהו תהליך והתהליך הוא נכון ועובד טוב, מצוין. אם יש לי איזושהי בעיה והלקוחות מתלוננים, אז אני צריכה להפיק לקחים ולשנות אולי את כל התהליך הזה, אולי לייעל אותו, אולי להוסיף עוד חדרנית או לחשוב על תהליך אחר. בעצם כשאותו לקוח, אורח, מגיע למלון, יש שם דף משוב. יש לקוחות שמעדיפים למלא אותו ויש לקוחות שלא ממלאים אותו. אבל נגיד שאנחנו לקוחות שכן רוצים להשאיר את המשוב שלנו ואנחנו ממלאים. בעצם העובדה של מילוי הטופס זאת חוכמת המונים. כי אותו מנהל מלון יאסוף את כל, לא הוא אישית, אבל יש לו צוות, שיאסוף את כל הנתונים האלה ויוכל להסיק מסקנות מאותו שהות של הלקוח לפי התגובות שלו, מה הוא יכול לשנות כדי בעצם להיטיב את החוויה לאותו אורח. יש כאן נושא של חדשנות, שבעצם חדשנות יכולה להיות מאותה המצאה של עובד שבא עם רעיון חדש, ויכול להיות גם איזושהי בקשה של לקוח. אתם יודעים, במקדונלדס יש תפריט עולמי שכולם יודעים שביג מק זה המבורגר במשקל מסוים, עם תוספות מסוימות, עם רוטב מסוים בכל העולם. אבל יש כמה מנות שהן מאוד ספציפיות למדינות מיוחדות. יש מנות שאפשר למצוא אותן רק ביפן, ומנות שאפשר למצוא אותן רק בסין. ומשהו שהתחיל כאיזושהי המצאה חדשנית, הדאבל מק רויאל, שני המבורגרים בפנים, שני קציצות של המבורגר, של בשר. בעצם כאשר מי שתכנן את ההמבורגר הראשוני לא חשב על זה. עכשיו, אני לא יודעת באמת מי היה אותו רעיון, אותו בן אדם שהגה את זה. האם הוא היה לקוח, או אולי עובד שהיה רעב ואמר, וואי, בא לי עכשיו מנה כפולה של בשר. אבל זה תפס. אז החדשנות יכולה להיות רעיון חדש, ויכול להיות פשוט ארגון אחר של דברים. בעצם, הפקת לקחים בסיום האירוע היא האפשרות שלי שבה אני אתחיל לתכנן האם אני צריכה נוהל חדש, האם אני צריכה פרוטוקול אחר, אני צריכה להוסיף סעיפים. הכל מתנהל מהרעיון שכשאני מסיימת אירוע, יש איזשהו דוח. ואני חוזרת לדוגמה של הכבאים שאיתה פתחנו. הייתה את השריפה בהתחלה, ונניח שהכל היה נפלא. המנהלים או הראשי צוותים חוזרים חזרה לתחנה והם צריכים לכתוב דוח. הם צריכים לכתוב דוח על האירוע. ומי שמנתח את הדוח הזה צריך להסיק מסקנות. האם באמת האירוע פעל בדיוק כפי שזה נדרש והפרוטוקול טוב, או שאולי צריך לשנות דברים ולשנות נהלים, והנהלים השתנו לאו דווקא לאותה תחנה ספציפית. הם השתנו על פני כל התחנות של הכיבוי אש ששייכות לאותה רשת. בארץ זה כיבוי והצלה, זה רשת אחת, אבל לא בכל העולם יש כאלה שזה חברות פרטיות. כלומר, ברגע שאני מסיקה מסקנות ואני עושה איזשהו שינוי, השינוי צריך להיות לכל החברה, ואני צריכה לדאוג שכולם יכירו את הנוהל החדש שלי. בעצם כשאני מסיימת לטפל באירוע, אני מפיקה את הפרוטוקול החדש והנהלים שלי מתעדכנים. בואו נראה מה התרגול שלנו להיום. אז אני מבקשת שתמצאו באינטרנט
או בכל מקור ידע אחר, עדות על החשיבות של ניהול ידע בארגון או באיזושהי חברה, שתכינו הסבר קצר, תציגו אותו לכיתה ותכללו פה התייחסות ל-1. האם ניהול הידע חשוב בארגון או בחברה הזאת בכלל? יכול להיות שלא. 2. אילו דרכים מומלצות לניהול ידע ותנמקו. תשימו לב שזה בעצם תלוי בדוגמה. תרגיל 2. תראיינו את אחד מקרובי המשפחה שלכם על נושא של תהליכי ידע. איך הם בעצם מתנהלים באותו ארגון שבו הם עובדים. תשימו לב שזה יכול להיות בכל מקום. זה יכול להיות בחנות קטנה שיש בה שני עובדים, וזה גם יכול להיות בחברה גדולה שיש בה מאות עובדים. בכל מקום יש איזשהו ניהול ידע. השאלה כמה אנשים עוסקים באותו תהליך של ניהול ידע. אז הסעיפים הם, כיצד הם מוצאים מידע חיוני לעבודה שלהם, כיצד הם מאוחסנים הנהלים השונים הרלוונטיים לעבודה שלהם, אם בכלל יש נהלים, והאם קיים איזשהו פורטל ארגוני בארגון שעוזר להם לראות את הידע, כלומר בעצם האם יש הנגשה של הידע. אז תודה רבה ונתראה בשיעור הבא.
שלום לכולם, אנחנו נלמד היום על שימור ידע. שמי לזלי סלומון ובואו נתחיל. אז אנחנו נראה היום מה זה שימור ידע, איך אנחנו בעצם אוספים את כל הידע הסמוי והופכים אותו לידע גלוי, וקצת מפתחות, מה שנקרא לזה. שימור ידע. בעצם המטרה של שימור ידע היא הקטנה של הנזק מזה שעובדים עוזבים. אז יש לנו פה שתי דוגמאות. יש לנו כאן את החיילים בצבא. היום השירות הצבאי הוא 2.5 שנים. זה אומר שאחרי שנה פחות או יותר התפקידים מתחלפים. ואז אנחנו לא רוצים להיות במצב שכל פעם צריך להמציא את הכל מההתחלה. מפקד שהיה או ראש צוות, או זה לא משנה מי שהיה אחראי על החיילים שלו, הוא הגיע איתם מאיזה שהם מקומות, תובנות. אנחנו רוצים שמה שהוא למד וידע יעבור הלאה למי שיחליף אותו. עכשיו, זה לא חייב להיות רק במצב של חפיפה שאני מספר לו. זה צריך להיות רשום באיזשהו מקום. זה צריך להיות שכמו שאנחנו רואים כאן בתמונה, יש כאן תדרוך לפני יציאה לאיזשהו תרגיל שאותו מפקד מסביר, וצריך להיות רשום כך שאותו בן אדם שיחליף אותו ידע שזה היה התרגיל וזה מה שנהוג לעשות, וגם יהיה רשום באיזשהו מקום מה היה באותו תרגיל. אנחנו רואים כאן את התמונה השנייה, זה נראה סיור מוחות, יש פה הרבה אנשים שיושבים בתוך הארגון, הם מדביקים כל מיני מדבקות, הם מגיעים לכל מיני תובנות ולמסקנות. בעצם השיחות האלה מציפות ידע. ידע שיכול להיות היה סמוי, יכול להיות שהיה רק בתוך הראש של האנשים האלה, וברגע שהוא נאמר הוא הופך להיות גלוי. צריכים לשמר את הידע הזה. עכשיו, יכול להיות שיש קבוצה של אנשים שעוברת, היא עוברת מחלקה או אולי עוזבת. הרעיון שהוא באמת לשמר אותם, את הידע שלהם, כדי שמי שבא במקומם יוכל להמשיך מאותה נקודה שבה הם עזבו. אז אנחנו רוצים בעצם לשלוף את הידע מהראשים של האנשים האלה, לשלוף, כן? אבל להוציא את הידע מהראש, לרשום אותו, כדי שבאמת הידע הזה יהפוך להיות גלוי לאנשים הבאים שיבואו אחריהם. כמו שאנחנו אומרים, לדור הבא. אנחנו לא רוצים שיהיה מצב שידע הולך לאיבוד. אנחנו בעצם רוצים שעובדים שיש להם איזושהי התמחות מיוחדת, נניח עכשיו יש איזשהו מומחה למחשבים, והוא נמצא בעסק שלי, וכל פעם שיש לי איזו תקלה, הוא יודע לתקן אותה, והוא יש לו את התרגילים שלו, את הטריקים שלו, והוא גם קנה חומרים מסוימים וחוטים ספציפיים, והוא עכשיו עובר דירה. הוא לא הגיע לגיל פנסיה, הוא פשוט עובר דירה, ואומר לי, תקשיבי, לא בא לי עכשיו לנסוע על תל אביב, אני עכשיו גר באלת. אוקיי? זה לא ריאלי. אז עובר דירה, אני צריכה מישהו אחר, ואני רוצה שהבן אדם החדש שיבוא, ידע בדיוק מה שיש. אז אני צריכה לשמר את מה שאותו בן אדם ידע, רכש, ואת כל הסיבות והשיקולים למה שהוא עשה. זה נכון גם לגבי מנהלים. הדוגמה של המנהלים תואמת את מה שדיברנו קודם על אותו מפקד בצבא. חשוב לנו שהידע יישאר. זאת אומרת, זה שהצוות רגיל לעבוד בשיטה מסוימת ועכשיו הגיע מנהל חדש, אז המנהל צריך לדעת מה היה כדי שהוא יכול להמשיך בדרך שלו לפני שהוא יבוא עם הרעיונות החדשים. אבל פשוט הוא צריך לדעת מה הצוות רגיל ואיך הצוות רגיל לעבוד. יכול להיות מצב שיש לי מה שנקרא רה-ארגון, החברה רוצה להתייעל, היא משנה דברים, היא מפרקת מחלקות, מרכיבה מחדש, אז באותו סיטואציה אני באמת צריכה שאותו מנהל או אותה מחלקה שעשתה משהו ספציפי, הדבר הזה יישמר. או רשום באיזשהו מקום, לא רוצה להיות במצב שבגלל שעשיתי רה-ארגון, אולי החברה תאבד ידע ותאבד נושאים שהייתה צריכה להתפתח מהם. יכול להיות מצב שחברה עושה outsourcing, מה זה, או בעברית מיקור חוץ. מה זה הדבר הזה? בוא ניקח נגיד חברה של, שמייצרת אופנה. אז היא לא באמת לוקחת את הבדים וצובעת אותם. היא שולחת אותם לחברה שעושה את הדבר הזה. נניח אותה חברה עושה, מייצרת את הדוגמה המסוימת על הבד, ועם השימוש בבד הזה מגלים שזה לא טוב, שהצבע יורד, שהדוגמה לא מתאימה לגזרות שלהם, איזה שהן בעיות עם זה.
אז אנחנו רוצים שיהיה לנו את הנקודה שאיך זה היה, כדי שאפשר יהיה להגיד להם, ככה תשנו, תתקנו. או להפך, יכול להיות שזה היה מושלם ומצוין, ואנחנו רוצים לשמר בדיוק את זה, כי עכשיו אנחנו רוצים לעבוד עם חברה אחרת, ואנחנו רוצים שהחברה האחרת תעשה בדיוק ככה. דבר שהוא מאוד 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 חשוב, במיוחד בימים האחרונים, שאנחנו פשוט באזור של יום השואה. כל הנושא של הדור הולך ונעלם. יש הרבה תלמידים שנמצאים בפרויקט שנקרא פרויקט בין דורי. זאת אומרת שהתלמידים נמצאים עם אותם מבוגרים, חלקם ניצולי שואה, חלקם לא. עכשיו השאלה, איפה אני שומרת את כל הסיפורים שלהם? איך אני שומרת את כל הסיפורים שלהם? מה בעצם השלבים לשימור ידע? אז השלב הראשון בעצם זה בחירת האנשים. אז אם אני עדיין בדוגמה של הקשר הבין-דורי, אז בחרתי את האנשים, בחרתי את התלמידים שיהיו בפרויקט הזה, ובחרתי גם את המבוגרים, הגמלאים, שעליהם אני אעשה את אותו קשר. אפשר יהיה לראיין אותם, את הידע שלהם אני רוצה לשמר. השלב הבא זה שלב המיפוי. אני בעצם צריכה להחליט מה אני רוצה לעשות עם אותו ידע שאני אקבל, עם אותם סיפורים, מה אני רוצה לבנות עם זה, איך אני רוצה לארגן את זה. יש, אם אנחנו מתייחסים לנושא של ניצולי שואה, אז יד ושם יש להם מחלקה שלמה שכל מה שהיא עושה או עשתה עד עכשיו בעצם זה לראיין ניצולי שואה וליצור סרטי עדות. אז יש לנו בעצם את ה... שלב של המיפוי שבעצם בו אני מחליטה מה אני עושה, ואת השלב של התכנון, איך אני בעצם, איזה כלים אני עושה, אם אני מסריטה את זה, או אם אנחנו בבית ספר לא נרצה להסריט את אותו שיחה עם אותו גמלאים, יכול להיות שאנחנו נרצה רק לרשום את זה. יכול להיות שאנחנו נרצה גם להסריט את זה, וגם מה שנקרא תמלול, לרשום את במילים את כל הפרוצדורה הזאת, את כל השיחה הזאת, כדי שיישאר לדורות הבאים, כדי שתמיד יהיה לנו את זה הלאה. ואז כמובן, השלב הבא זה השלב של הביצוע, זה באמת בפועל ללכת ולעשות את זה. איזה שיטות יש לנו להפוך ידע סמוי לידע גלוי? אז קודם כל, אנחנו צריכים להקים מאגר מידע דיגיטלי, פורטל ארגוני, כלומר, אני צריכה הארגון שלי יהיה משהו שיש לו איזשהו מאגר נתונים עליו, שאני יכולה לשים את כל מה שמצאתי עליו. אם אני מדברת על אותם סרטים, אז יש לי יד ושם, כמובן, מאגר של סרטים של סרטי עדות. אם אני עכשיו עושה בבית ספר את הקשר הבין-דורי, אז אני עכשיו צריכה שיהיה לי איזשהו מקום ששם אני אשמור את כל מה שמצאתי, אחרת זה באמת ילך לאיבוד. תיעוד שוטף בתוך הארגון, אני צריכה באיזשהו מקום לשמור את כל מה שאספנו. בוא ניקח עכשיו את הדוגמה אחרת ולא את הקשר הבין-דורי. נחזור לדוגמה של אותה חברה שזוכרים את השקופית בהתחלה עם הסיור מוחות, עם כל הפתקים הצבעוניים. אז הפתקים האלה הפכו להיות איזה שהם רעיונות, איזה שהם מיילים, איזה שהם חוקים חדשים, ואיפשהו צריך היה לשמור ולתעד את כל הדברים האלה כדי שזה לא ילך לאיבוד. צריך להיות מצב שיש לי איזשהו כונן שיתופי ששם כל הדברים האלה נשמרים. עכשיו, יכול להיות שהשיחה לא הייתה צריכה להיות באותו סיור מוחות, שזה מעין ישיבה כזאת. זה יכול להיות שזה איזשהו מפגש בין המחלקות או בתוך המחלקות, ששם אנחנו מחליפים את הידע ומציעים כל מיני הצעות שיפור. יכול להיות שמבחינת הארגון יש לנו איזשהו... משהו קבוע שאומרים כל חודש יש לנו שעה שבה אנחנו דנים ומחליטים מה אנחנו עושים עם זה. אנחנו צריכים לתעד את כל הידע שבתוך הארגון וגם מחוץ לארגון. זאת אומרת, נניח אני עובדת עם ספק מסוים ואני מאוד מרוצה מהספק הזה. בחברה יש לה מה שנקרא ספקים מאושרים. כלומר, היא מלכתחילה עובדת עם ספקים שהם עושים מה שהיא רוצה ומספקים במוצר איכותי ברמה שהם רוצים. אז אני צריכה בעצם עכשיו לאשר את אותו ספק ולשמור באיזשהו מקום את הידע שהספק הזה הוא ספק טוב.
ומצד שני, אולי הוא עכשיו התחלף, ואנשים שם כבר לא מה שהיה, והם כבר מזייפים, והמוצר שלהם פחות טוב. זה צריך להיות רשום לי. אני צריכה לתעד את מה שקורה כלפי חוץ. עכשיו, איך אני יודע אם זה פחות טוב או לא? אם זה משהו שיוצא ללקוח, אז אני מקבלת את זה מהלקוחות, אני מקבלת החזרים של מוצרים, אבל יכול להיות שגם אני אצלי כבר אבדוק את זה כשאני אעשה ביקורת, אז אני כבר אגלה את זה לפני שאני מוכרת את זה. יש לי איזשהו פורטל שמתעדכן באופן סדיר, כלומר נניח אותו ספק, עכשיו אני לא מאשרת אותו, אני פוסלת אותו, הוא כבר לא ספק מאושר. אז הפורטל שלי או המערכת שלי צריכה להטריע על זה, גם צריכה להיות פשוט למחוק אותו משם. כלומר, אותו בן אדם שבא לשם, זה כבר לא יהיה שם. אני אתן לכם דוגמה. יש חברות שיש להן מסעדות שהן עובדות איתן, שהאורחים של המבקרים בחברה יכולים לקחת אותן רק למסעדות האלה. אבל מה קורה אם אותה מסעדה התחלף לבעלים והשירות היה גרוע? באיזשהו מקום מישהו צריך לדווח על זה, שלא ייקחו את אותם אורחים חשובים למסעדה שהיא פעם הייתה טובה, אבל היום היא לא טובה. מה הם בעצם המפתחות להצלחה של שימור ידע? דבר ראשון, מוטיבציה. אני צריכה שיהיה לי מוטיבציה גם של היחידה המשמרת וגם של היחידה הקולטת. כלומר, אני כן חוזרת לקשר הבין דורי, אותם ילדים שעושים את הפרויקט הזה, צריכה להיות להם מוטיבציה ורצון לעשות את זה, וכמובן, אותם ניצולים, גמלאים, הרצון לשתף פעולה, לשמר את זה. איכות המידע, ככל שאיכות המידע טובה יותר, ככה זה, מישהו ישתמש בזה. אני אקח את אותו סיפור, ואם מישהו סתם סיפר לי דברים שלא מעניינים, והאיכות של, אני קוראת לזה איכות פחות טובה, מכיוון שסיפור שהוא לא מעניין, אף אחד לא יעיין בו ואף אחד לא ירצה אותו. אבל אם אני יכולה לערוך אולי את הסיפור הזה ולהכניס לו איזה שהם דברים יותר פיקנטיים, או תוך כדי שיחה לבקש מהם חוויות, או לבקש מהם סיפורים מצחיקים, ואז בעצם המידע שיש לי הופך להיות הרבה יותר אטרקטיבי. זה צריך להיות משהו שהוא בעצם חלק ממחזור החיים של המוצר. יצרתי אותו, אני שואלת, נניח את אותו סרט של הניצולי שואה, אני מראה את זה, מקבלת משוב, זה כן טוב, אני משנה, ואני בעצם יוצרת איזושהי התנהלות שיש לי משוב כל פעם שאני יוצרת משהו. צריכה להיות סיטואציה שבה יש תמיד רצון והבנה של ההנהלה והחשיבות של הנושא. כלומר, אם אני עכשיו בבית ספר ואני בפרויקט הבין דורי, ואף אחד, זה לא מעניין אותו, כי זה רק משהו שזה מעניין אותי, הידע הזה ילך לאיבוד. גם אם אני אשמור אותו אצלי ונניח עכשיו אני עוברת בית ספר, אז אותם גמלאים לא ידעו איפה למצוא אותי, כי הידע היה אצלי. זאת אומרת, אם אבל זה שייך להנהלה של הבית ספר, או לאיזשהו ארגון על שבעצם זה מה שמעניין אותו, אז אותו ידע יישמר. תסתכלו כאן על כתבה שפורסמה בכלכליסט. סקר בני דור Y, סקר, בני דור Y מחליפים עבודה כל שנתיים. עכשיו, דור ה-Y זה לא אתם, אתם אפילו דור ה-Z. זאת אומרת, דור ה-Y זה חבר'ה בני 20-30 ומעלה, היום שהם עובדים, והם מחליפים עבודה כל שנתיים שלוש. פעם, בתקופה של לפני נניח עשור, זה היה מקובל שאתה מוצא עבודה, ואתה נשאר בעבודה הזאת, וצובר ותק, ואתה נשאר שם משהו כמו 10-15 שנה, ואז כשאתה מחפש עבודה אחרת, אתה עולה לתפקיד יותר בכיר, אולי מנהל, וככה מתייחסים אליך בקורות חיים, ואולי אם היית קופץ ממקום למקום, אז היו חושבים שאתה אולי פזיז, אולי לא יציב, זה היה לרעתך. היום, זה לא מקובל להישאר כל כך בזמן באותו מקום. שנתיים, שלוש, ארבע, עוברים תפקיד. אני מחזירה אתכם לצבא. שנתיים וחצי, כל השירות, כולל טירונות, כולל קורסים. כלומר, שנה, תפקיד, זהו. אז הידע הזה שכל שנה צריך להישמר. אז בעצם פה נשאלת השאלה, מה עולה בגורל הידע שרכשו בעבודה שלהם? אז אנחנו יודעים לענות. אם אותה חברה השכילה ושמרה את כל מה שאותם אנשים עשו, ולא בעצם הפיצה את זה וזרקה את זה, או לא התייחסה לזה, אז כאשר יבוא עובד חדש שיחליף את העובד הקיים, אז הוא יכול לעלות עליו, כי הוא יכול ללמוד את כל מה שהוא עשה, ולהתקדם הלאה. לא צריך להמציא את הגלגל מחדש.
בימים אלה, ביום שאחרי הקורונה, בעצם יש פה חשש שהחירום יהפוך לשגרה. על פי נתוני השירות של התעסוקה, כחמישית מהעובדים שהוצאו לחל"ת לא יחזרו למקום העבודה שלהם. בואו נסתכל עכשיו רגע על מקומות העבודה. זאת אומרת, מה יקרה לכל הידע שנצבע בראש של האנשים האלה? האם הוא ייעלם? מה יקרה מקומות העבודה? זאת אומרת, מקומות עבודה שלא השכילו לשמר את הידע, ואותו עובד עכשיו פוטר, אין לו שום סיבה ושום אינטרס להגיד למעסיק שלו מה הוא עשה. אז חבל, ואולי באמת כדאי שהמעסיקים יתנהלו נכון, ומעכשיו והלאה ישמרו את הידע כדי שחס וחלילה אם דבר כזה יקרה שוב, אני מקווה שלא, שלא יהיה לנו עוד אירועי קורונה, אז כל הנהלים והתהליכים בעבודה ישמרו, וזה לא משנה אם העובד עושה את זה מהבית או מהעבודה, ואם העובד הזה הוא מר X או מר Y. בואו נראה את התרגול להיום. אז יש לנו מדריכה בוגרת או מדבית, נגיד בתנועת נוער, שהיא אחראית על מערך ההדרכה של המדריכים הצעירים, והיא מתכננת לעזוב בסוף שנה, היא רוצה לצאת לדרום אמריקה. אוקיי? אז אני רוצה שאתם תציעו דרכים לייעל את התהליך של שימור ידע. כלומר, כל מה שהיא רכשה, מה אתם מציעים לה, לאותה מדריכה, שהייתה אחראית על כל ההדרכות לעשות כדי לשמור את הידע שלה. אז תודה רבה, ונתראה בשיעור הבא.